Hi everyone, Zohar, Vayeshev, verse 13. Yaakov kama savil bishin al bishin tadir. Kemadat amar, lo shalvati, beveta de lavan, vela yachelna lishtazva mine. Velo shakatati, meisav meahut sarad de tsiair li, hahum mana dile, ulevatar de chilu de isav. Velo nachti, מן דינה ומן שכם. Verse 14. ויבוא רוגז, דה רוגזה וערבוביה דה יוסף, דה אהו קשיה מכולהו, מגור רחימותה. דה יעקב לגבי דה יוסף, דה אהו רזה דברית, העל במצרים, בגין דלוותר כתיב, ואזכורת בריתי, לי השתכחה שכינתת המן בהדה. Verse 15. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. רבי יוסף פתח, הצדיק עבד, ואין איש שם עליו ואנשי חסד, נספים באין מבין, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. הצדיק עבד, בזמנה דקות שבריחו, אשגח בעלמה, ולהווה עלמה כדקה יאות, והזדמן דינה לשריה על עלמה, כדן קודשה בריחו, נטל זקעה דהשתכח בניהו, בגין דהישרי דינה על כלהו, אחרנין ולהשתכח מן דאגן עליהו. Verse 16. דה כל זמנה דזקעה שערי בעלמה. דינה ליחל לשלטעה על עלמה. מנלן ממשה. דכתיב ויומר להשמידם לולי משה בחירו עמד בפרס לפניו וגומר. ובגין כך, קודש בריחו נטל לזקעה מביניהו. וסלק לה מעלמה וכדן התפרה וגווה דילה. סופה דיקרה כי מפני הרעה נאסף הצדיק. עדלה יתר רעה לשלטעה על עלמה, נאסף הצדיק. דבר אחר, כי מפני הרעה דה יצר הרע. I want to wish all of you have a good day and all the best.